ברכי נפשי את אדוני, אדוני אלוהי גדלת מאוד, עוד והדר לבשת, עוד תאור כסלמה, נוטה שמיים כיריעם, המקרב המים על יותם, עשם עבים רכובו המלך על כנפי רוח, עושה מלאכיו רוחות משרתיו, יש לו עת, יסד ארץ על מכוניה, בל תימות עולם ועת. תהום כלבוש כיסיתו, על הרים יעמדו מים, מן גערתך אינוסון, מן כל רמחי חפזון. יעלו הרים ירדו וקעות, אל מקום זה יסדת להם, גבול שמת בל יעבורון, בל ישובון לחסות הארץ. המשלח מעיינים בנחלים, בין הערים יהלכו, ישקו כל חייתו שדי, ישברו פרעים צמאם, עליהם עוף השמיים ישכון, מבין עופאים ייתנו קול, משקי הרים מעליותיו, מפרי מעשיך תשבע הארץ. מצמיח הציר לבהמה, ועשב לעבודת האדם, להוציא לחם מן הארץ, ויין ישמח לבב אנוש, להציל פנים משמן, ולחם לבב אנוש ישעד. ישבעו עצי אדוני ארזי לבנון אשר נטע, אשר שם ציפורים יקננו, חסידה בראשים ביתם. הרים הגבוהים ליעלים, סלעים מחסה לשפנים, עשה ירח למועדים, שמש ידע מבוא, דשת חושך ואי לילה, בוא תרמוס כל חייתו יער. הכפירים שואגים לטרף, ולבקש מאל אוכלם, תזרח השמש יזפון, ואל מעונתם ירבצון. יצא אדם לפעולו, ולעבודתו עדי ערב. מה רבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשית, מלא הארץ קנייניך. זה הים גדול ורוחב ידיים, שם רמס ואין מספר, חיות קטנות עם גדולות, שם אוניות ילכון, לוויתן זה יצרת לשחק בו. כולם אליך יסברון, לתת אוכלם בעיתו, תיתן להם מלכותון, תפתח ידיך יסבעונתו, תסתיר פניך יבאלון, תוסף רוחה מקבעון, ואל עפרם ישובון. תשלח רוחך יבראון, ותחדש בני אדמה. יכבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו. המביט לארץ ותרעד, יגע בערים ויעשנו. אשיר על אדוני בחיי, אזמרה לאלוהי בעודי. יערב עליו שיחים, אנוכי אשמח באדוני, איתם וחטאים, מן הארץ ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את אדוני, הללויה. דוד, ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו, הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואיך, הגואל משחת חייך, המעטריך חסד ורחמים, המשביע בטוב עדייך, תתחדש כנשר נעורייך,
עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכיו למשה לבני ישראל על עילותיו. רחום וחנון אדוני ערך אפיים ורב חסד, לא לנצח יריב ולא לעולם איתו. לא חחתנו עשה לנו ולא חבונותינו גמל עלינו, כי חיכבו השמיים על הארץ גבר חסדו על יריו. ירחוק מזרח ממערב, ירחיק ממנו את פשענו, כרחם אב על בנים רחם אדוני על יריו. כי הוא ידע יצרנו, זכור כעפר אנחנו, אנוש כחציר ימם, כציץ השדה כן יציץ. כי רוח עברה בו בינינו ולא יכירנו עוד מקומו, וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יריו, וצדקתו לבני בנים לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם. אדוני בשמיים מכין כיסאו ומלכותו בכל משלה, ברכו אדוני מלאכיו יבור רוח עושה דברו לשמוע בכל דברו. ברכו אדוני כל צבב משרתיו עושה רצונו, ברכו אדוני כל מעשיו בכל מקומת ממשלתו. ברכי נפשי את אדוני.